ירמיהו, פרק כ"ז. בראשית ממלכת יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה אל ירמיה מאת אדוני, לאמור. כה אמר אדוני אלי, עשה לך מוסרות ומוטות, ומתתם על צוואריך, ושילחתם אל מלך אדום, ואל מלך מואב, ואל מלך בני עמון, ואל מלך צור, ואל מלך צידון, ביד מלאכים הבאים ירושלים אל צדקיהו מלך יהודה, וציוויתה אותם אל אדוניהם לאמור. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, כה תאמרו אל אדוניכם, אנוכי עשיתי את הארץ, את האדם ואת הבהמה אשר על פני הארץ, בכוחי הגדול ובזרועי הנטויה, ונתתיה לאשר ישר בעיניי. ועתה אנוכי נתתי את כל הארצות האלה ביד נבוכדנצר מלך בבל עבדי, וגם את חיית השדה נתתי לו לעובדו. ועבדו אותו כל הגויים, ואת בנו ואת בן בנו, עד בו את ארצו גם הוא, ועבדו בו גויים רבים ומלכים גדולים. והיה הגוי והממלכה אשר לא יעבדו אותו, את נבוכדנצר מלך בבל, ואת אשר לא ייתן את צווארו בעול מלך בבל, בחרב וברעב ובדבר אפקוד על הגוי ההוא, נאום אדוני, עד תומי אותם בידו. ואתם אל תשמעו אל נביאיכם ואל קוסמיכם ואל חלומותיכם ואל עונניכם ואל כשפיכם, אשר הם אומרים עליכם לאמור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם ניבאים לכם, למען הרחיק אתכם מעל אדמתכם, והידחתי אתכם ועבדתם. והגוי אשר יביא את צווארו בעול מלך בבל ועבדו, והנכתיב על אדמתו, נאום אדוני, ועבדה וישב בה. ואל צדקיה מלך יהודה דיברתי ככל הדברים האלה, לאמור, הביאו את צוואריכם בעול מלך בבל, ועבדו אותו ועמו, וחיו. למה תמותו, אתה ועמך, בחרב, ברעב ובדבר, כאשר דיבר אדוני אל הגוי אשר לא יעבוד את מלך בבל. ואל תשמעו אל דברי הנביאים, האומרים עליכם לאמור, לא תעבדו את מלך בבל, כי שקר הם ניבאים לכם. כי לא שלחתים נאום אדוני, והם ניבאים בשמי לשקר, למען הדיחי אתכם ועבדתם, אתם והנביאים הניבאים לכם. ואל הכהנים ואל כל העם הזה דיברתי לאמור, כה אמר אדוני, אל תשמעו אל דברי נביאיכם הניבאים לכם לאמור, הנה אכלי בית אדוני מושבים מבבלה עתה מהרה, כי שקר הם הניבאים לכם. אל תשמעו עליהם, עבדו את מלך בבל וחיו, למה תהיה העיר הזאת חורבה? ואם נביאים הם, ואם יש דבר אדוני איתם, יפגעו נא באדוני צבאות, לבלתי בואו הכלים הנותרים בבית אדוני, ובית מלך יהודה ובירושלים, בבלה. כי כה אמר אדוני צבאות אל העמודים ועל הים ועל המכונות, ועל יתר הכלים הנותרים בעיר הזאת, אשר לא לקחם נבוכדנצר מלך בבל, בגלותו את יחוניה ואין יהויקים מלך יהודה מירושלים בבלה, ואת כל חורי יהודה וירושלים. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל על הכלים הנותרים מבית אדוני ובית מלך יהודה וירושלים, בבלה יובאו ושם יהיו עד יום פוקדי אותם, נאום אדוני, והעליתים והשיבותים אל המקום הזה.